תודה רבה. עכשיו, אנחנו הכנו, חרגול ואני, קאבר. כלומר, זה די חרגול, הוא מאוד מאוד אוהב את יוני רכטר, גם פעם ניגענו איתו, והוא מאוד אוהב את השיר הזה, והוא בא אליי באחת החזרות ואומר שהוא רוצה שנעשה את השיר הזה, שהוא עבד עליו, ומשהו גם תפקיד מאוד מיוחד על הגיטרה, אז אנחנו נשאיר לכם את השיר הזה, אתם יכולים להצטרף כמובן. בעצם, סליחה, אכפת לך שאני אעשה את זה לבד? כאילו, אני מרגיש פתאום לעשות את זה לבד עם הפסנתר. בסדר? אל תעלב. תער. זה מרגיש לי פתאום שהגיטרה מיותרת. דמעות של מלאכים, דמעות שקטות, דמעות יפות ועצובות, זולגות באופק דמעות ומחפשות מה הן מבקשות. כי כשהמלאכים בורחים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. כי כשהמלאכים בורחים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר, עצוב לנו יותר. דמעות של מלאכים, מדוע הם בוכים המלאכים? אולי בגלל שזה לא קל להיות מלאך בעולם עצוב כל כך. כי כשהמלאכים יותר, כי כשהמלאכים בורחים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. כי כשהמלאכים בורחים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו. איזה שטויות. ממש בוגר. בבית זה היה קורא המצחוק, לא אהבתם? מה? איזה קטע אדיר. אני חושב שזה חזק. כן, זה לא עובד, אבל זה חזק לאללה. ישר לחמישייה כמה. כן.